מי מממן את ההפגנות האנטישמיות של הסטודנטים בארצות הברית? האם זה קשור לאחים המוסלמים? ואיך קרה שממשל אובמה ולאחריו ממשל ביידן ממנה לצוותי המזרח התיכון שלהם אנשים שבחלקם הם תומכי חמאס? ואולי השאלה הכי חשובה, מה ניתן לעשות לגבי זה? זאת השיחה השנייה בסדרה שלי עם דוקטור יהוד רוזן על הברית האדומה הירוקה, הברית בין האסלאם הרדיקלי גם באירופה ובארצות הברית, ובין תנועות שמאל קיצוני. בפעם הקודמת דיברנו על האסלאם והאחים המוסלמים באירופה, והפעם אנחנו מדברים על האחים המוסלמים בארצות הברית. זאת שיחה קשה, אבל מרתקת מאוד. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, לי קוראים רועי יוזביץ', ואם השיחה הזאת מרתקת אתכם, אז א', לכו לשיחה הקודמת, כי באמת שווה להסתכל על שתי השיחות גם יחד, וגם תסתכלו על דברים אחרים שאנחנו עושים בערוץ, כי אנחנו מביאים לפה את המוחות הגדולים ביותר בעולם. בנוסף, אם אתם רואים את השיחה הזאת לפני התשיעי למאי, תדעו שיש לנו בתשיעי למאי מפגש עוקבים מרתק אצלי בבית, אז אם אתם רוצים אתם מוזמנים להירשם, לקנות כרטיס, הכל בתיאור הסרטון ובתגובה הראשונה. ועכשיו דוקטור אהוד רוזן על הברית האדומה הירוקה בארצות הברית. דוקטור אהוד רוזן, בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, רואי, שמח להצטרף אליך שוב לחלק ב'. או, יפה מאוד. אז החלק א' עסק באחים המוסלמים באירופה, וחלק ב' עסק או רוצה לעסוק באחים המוסלמים בארצות הברית. עכשיו, אמנם זאת היא שיחה שיש בה אלמנטים פילוסופיים, ועוד היא הולכת אחורה ככה לשנות ה-70, אבל נראה לי שצריך להתחיל ולהגיד כמה מילים על ההפגנות שקורות בימים אלו בקמפוסים בארצות הברית, עם מראות שמעולם לא ראינו, או יש כאלה שאומרים שמאז גרמניה של שנות ה-30 לא ראינו בכלל. ואולי באמת נתחיל משאלה אחת, אתה שולח לי לפני כמה ימים כהכנה לשיחה ראיון בלמונד, שהייתה ממש שאננות בקרב כל החוקרים, או בקרב חוקרים במערב, נגד האחים המוסלמים. זאת אומרת, של אנשים לא באמת הבינו או ניסו להשתיק, והשאלה, אולי אני רוצה להתחיל משאלה פשוטה. לפי ההבנה שלך כחוקר, מי כיום מממן את ההפגנות האלו, או שכמו שיש כאלה שיגידו, זה הפגנות ספונטניות לגמרי? אוקיי, אז הפגנות, כשרואים את ההפגנות מבינים שהכל שם מאורגן, אני לא יודע אם מישהו מסוגל להגיד שזאת הפגנה ספונטנית, יש לנו שם הרבה מאוד כספים שהושקעו בבנרים, בדגלים, בסיסמאות, שוב, להגיד שזה הפגנה ספונטנית או הפגנות ספונטניות, נראה לי סוג של התעממות. בכל מקרה, הקבוצות שכרגע, כנראה שתי הקבוצות העיקריות שעומדות מאחורי ההפגנות, העיקרית ביניהם היא מה שנקרא Students for Justice in Palestine, SJP, זאת קבוצה בעלת אופי איסלאמיסטי במקורה, ויש לנו גם כאן גם מעורבות, חייב להגיד, גם מצד אנשי סגל צעירים ואנשי סגל מבוגרים יותר, אבל חלק לפחות מאנשי הסגל הם גם יהודים, גם את זה כדאי שנגיד ולהתייחס לנושא, כלומר גם נראה לי שיש לנו ליהדות ארצות הברית איזושהי בעיה עם הדור הבא שלה, וכדאי שהיא תתחיל להכיר בזה. אז יש לנו קבוצה נוספת שנקראת JVP, Jewish Voice for Palestine, שהיא שוב למעשה אמורה להיות גוף יהודי אנטי-ציוני גדול מאוד. לשתי הקבוצות האלה יש הרבה מאוד סניפים ברחבי ארצות הברית, אלה כנראה שתי הקבוצות העיקריות שעומדות מאחורי ההפגנות, אליהם כדאי להוסיף את הצעד שהוא פחות איסלאמיסטי, שוב, גם בחלק א' לא התייחסנו אליו, אבל תמיד כדאי להזכיר אותו, וצריך להזכיר אותו, הצעד שקרוב יותר למרקסיזם-לניניזם ערבי פלסטיני, כלומר שמקורב יותר לצד של חזית עממית לשחרור פלסטין, יש לנו את רשת סעמידון, שכנראה נמצאת שם, כלומר אנחנו מסתכלים על ההפגנות ורואים בפירוש גם שלטים שם שקוראים לשחרור אחמד סעדת, או שה חזית עממית, זאת אומרת אותם שלטים שאנחנו מכירים מהפגנות גם באירופה, גם מקומות אחרים, ועוד גוף שכדאי להזכיר בכיוון הניו יורקי לפחות, זה הגוף שהוא כנראה הכי רדיקלי מבחינת הרטוריקה שלו, ומבחינת זה שלפחות אחד ממקימיו כבר הורשע גם באיומים באלימות, מדובר על גוף שנקרא Within Our Lifetime, WOL,
זה גוף, למעשה כל הגופים שהזכרתי, במאמר מאוד מאוד ארוך ומקיף, שכתבתי עם קולגה שלי, עבור ה-NSS, בשנה, לפני, כמעט לפני שנה התפרסם, בעצם מיפינו, או ניסינו למפות את כל נושא האנטישמיות האיסלאמיסטית העכשווית בארצות הברית, בעצם את כל השלבים שהיא עברה מתחילת דרכה, ואחר כך בשנים האחרונות, והגענו למסקנה שבארצות הברית, בניגוד לאירופה למשל, יש לנו סוג של התפתחות בברית האדומה הירוקה. כלומר, יש לנו כבר גופים, כן? אוקיי, מעולה. אז אני רוצה רגע, מה שאמרת זה כל כך חשוב, ואני רוצה רגע לחזור ולחדד את מה שעשינו בפעם הקודמת, כאשר החלק המרכזי של השיחה עוסק במה שנקרא ברית אדומה ירוקה. זאת אומרת, ברית בין האסלאם, שאנחנו רואים שזה האסלאם הירוק, או האחים המוסלמים, ובין השמאל. לצורך העניין, מה שאתה אומר על JVP, Jewish for Palestine, הדבר הזה הוא משמעותי. אנחנו מכירים תנועות אנטי-ציוניות בארצות הברית כסאטמר, כן? וזה גם לא סאטמר, אלא גם איזשהו פלג מאוד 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 קטן. אבל מעבר לדבר הזה, אנחנו, אותם צעירים אמריקאים שאתה מדבר עליהם, הם בסופו של דבר לא דתיים. הם חבר'ה שהם אולטרה-ליברליים, אסור להגיד את המילה טראמפ, כן? באזור שלהם, והם באמת בצד השמאלי של המפה הפוליטית, והצד הזה של אותם צעירים יהודים מתחבר לה, באיזשהו ברית אדומה ירוקה לפלסטין. האם זאת הכוונה? כן, הכוונה שלי, שוב, הכוונה שלי שאנחנו כבר מדברים על התחברות ממש. כלומר, אם בחלק א' דיברנו על אותה ברית אדומה ירוקה, ואמרנו שמדובר על ברית טקטית בסופו של דבר, כשכל אחד שומר על האינטרסים שלו, והם עובדים למען מטרה משותפת, מה שהגענו למסקנה באותו מאמר, זה שהדור החדש של ארגונים כאלה בארצות הברית, כבר מביא את כולם ביחד. כלומר, יש לנו בארצות הברית חשיבות הרבה יותר גדולה, לכל נושא פוליטיקת הזהויות, כמובן ההתחברות דרך הצד של פגיעה בשחורים, וכל מה שנקרא אינטרסקשנליטי, הצטלביות, בעצם התלכדות של כל גורמים, של כל מיני מיעוטים ביחד, שרואים את עצמם בעצם כמותקפים על ידי הרשויות. הגופים שמובילים כרגע את ה... הפגנות באוניברסיטאות בארצות הברית, כולם למעשה כבר גופים מעורבבים, כלומר הם כבר כוללים, בעצם רדיקלים מהרבה מאוד כיוונים יחד, לא משנה איך קוראים להם, אנחנו יודעים שגם ל-JVP יש קשרים אדוקים מאוד ל-SJP, בסדר? וגם יש תנות פעילים מהרבה מאוד רקעים בכל הגופים האלה, זה אני חושב אחד המאפיינים המרכזיים של ארצות הברית, וזה עדיין בניגוד למה שקורה באירופה. עכשיו מבחינת אני רוצה, אני רוצה לשאול, ועוד פעם, ואנחנו נגיע לזה יותר מאוחר, למעשה עושה רושם שזה, מה שאתה אומר זה כל כך, כל כך מוזר, כי שוב, בתור ברית טקטית אנחנו מבינים, אבל עושה רושם שכברית אסטרטגית, הרי כמו שדיברנו בחלק א', יש הבדל משמעותי מאוד בין מה שנקרא האמונות של האדום והאמונות של הירוק. לצורך העניין, האדום הוא מאמין באלוהים, הירוק לא, האדום, זאת אומרת, השמאלנים לא מאמינים, הם אתאיסטים, הירוקים מאוד מאמינים, אבל יש איזשהו משהו שבאמת הופך את זה להיות אסטרטגי ביחד, זאת אומרת, שניהם מאמינים ביחסי כוח, כן? זאת אומרת, גם השמאל רואה את העולם במסגרת של יחסי כוח, וגם האסלאם רואה את העולם במסגרת של יחסי כוח, ומסתבר גם השמאל הוא רדיקלי ולא מוכן להתפשר, גם האסלאם רדיקלי ולא מוכן להתפשר, ושני הדברים האלה הופכים באיזשהו מובן את הברית הזאת לברית שהיא לא טקטית, הם באמת רואים את העולם בצורה מסוימת אותו דבר, אז אחרי שהם כנראה יסיימו עם כל הליברלים והרפובליקנים, הם יצטרכו לריב בינם לבין עצמם, אבל עד אז הם באמת, אחים לדרך, ולכן מה שאתה אומר שהארגונים האלה, בעצם סוגרים שהיום בארצות הברית כל הארגונים האלה ביחד הם תחת אותה קורת גג, זה מצד אחד מדהים, אבל מצד שני בעצם מחזיר אותנו לתוך הנקודות שהאמונות בסיס של האדום והירוק מאוד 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 דומות. האם זה נכון?
שוב, אתה יודע, מה זה נקרא אמונות? מה זה אפשר להתווכח? בסופו של דבר אמרנו, דרכי הפעולה שלהם וההתייחסות הגדולה שלהם כלפי הסדר העולמי, הם די דומות. בסדר? זאת אומרת, הם רואים את העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו, את כל מערכת הדמוקרטיה הליברלית, בעיניים אחרות. מבחינתם, יש בסך הכל מדכא ומדוכא. Oppressor ו-oppressed. בסדר? זאת בעצם נקודת הציון המרקסיסטית הראשונית, שדרכם שניהם רואים את העולם. כלומר, הם רואים את העולם המערבי כמשהו אימפריאליסט, כובש, מדכא, ולכן הם באים ואומרים, כל המיעוטים, כל מי שהוא לא לבן, אז הוא חייב לבוא ולהתלכד יחד, על מנת למוטט את אותו סדר עולמי שקיים, ושוב, בארצות הברית זה הרבה יותר בולט מאשר באירופה. באירופה אנחנו עדיין ממשיכים בסוג של ברית טקטית, אפילו אם יש לנו כבר דור שני או דור שלישי של פעילים ואקטיביסטים, אין שם עדיין את אותה התלכדות שיש בארצות הברית. כן, אנחנו קראנו לכל הגופים האלה למעשה גופים היברידיים. לכן אני חושב שבסופו של דבר גם, אני אגיד את זה בהמשך, אבל גם הטיפול בנושא הזה בארצות הברית הוא הרבה יותר מסובך מאשר באירופה. יש לי שאלה, דן שפטן בזמנו דיבר על החברה האמריקאית לעומת החברה האירופאית, שהחברה האירופאית ככלל היא חברה חולה, בעוד שהחברה האמריקאית ככלל היא חברה בריאה, רק שהממשלה שלה יותר חולה. עושה רושם, שהוא אמר את זה לפני, זאת אומרת, עושה רושם שמה שאתה אומר, שם בסימן שאלה בכלל את האמירה הזאת של דן שפטן. יכול להיות שיש משהו בחברה האמריקאית, או אצל חלקים בחברה האמריקאית הצעירה, שנוטים לצדדים הפרוגרסיביים, שהוא במהותו חולה. אתה מסכים איתי? כן, אני מניח שאנחנו מדברים בעיקר על הדור הצעיר יותר. כן. הדור הצעיר יותר חווה את המשברים הכלכליים הגדולים של 2008, את הקרדיט קראנץ'. הוא חווה בעצם כטראומה, כל המלחמות שארצות הברית הייתה מעורבת בהם, במסגרת המלחמה בטרור, ולכן הוא הפך להיות, שוב, והוא חווה, כן, גם לזה נגיע, הוא חווה באוניברסיטאות, בעיקר באוניברסיטאות העילית, הוא חווה נרטיבים הפוכים שמגיעים אליו, גם מהסגל, וזה גם כמובן בחסות המימון הקטרי הגדול מאוד שמגיע לשם, ולכן הרבה מאוד מהאנשים מהדור הצעיר יותר בעצם מתחילים לראות בארצות הברית הקיימת כסוג של בעיה עבורם. אני רוצה לשאול, אולי נוסיף, הדוגמה הכי בולטת זה בעצם לפני כמה שבועות פתאום מתחיל לרוץ טרנד חדש של אנשים קוראים את המכתב של אוסמה בן לדן, למה הוא עשה את 9/11, ופתאום הם אומרים הוא בסך הכל פוסט מודרניסט נחמד. כן, הוא צודק. אתה אומר, זה בעצם הגלגול החדש של החולצות של צ'ה גווארה. אותם אלה שלקחו בדור שלי, ואולי קצת בדור קודם, את החולצות שהלכו עם החולצות של צ'ה גווארה, כאיזשהו מנהיג שלום כזה, תוך התעלמות בדרך כלל לא מודעת, לעובדה שהוא היה אחד מהמנהיגים האלימים והאכזרים שיש, היום בעצם אוסמה בן לדן, ואולי אפילו אפשר להגיד יחיא סינואר, זה הצ'ה גווארה החדש של הצעירים האמריקאים. אני רוצה לשאול, לפי דעתך, וזאת השאלה האחרונה לפני שאנחנו חוזרים אחורה לאיפה זה הכל התחיל, מה היו השלכות בפועל של המאומות האלה? ואני רוצה דווקא להגיע למפלגה הדמוקרטית, זאת אומרת, אנחנו לפני בחירות, בסופו של דבר, בוודאי שהדבר הזה אמור לייצר איזשהו משהו. מישהו כתב בפרינסטון שאם טראמפ יבחר הוא צריך ללכת לקולומביה ולחלק שם בקלאות. זה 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 ככה? תראה, עוד פעם, אנחנו מסתכלים על סקרים מודכנים, עדיין מראים קודם כל על תמיכה גדולה מאוד בישראל בארצות הברית, עדיין מראים על תמיכה אפילו במה שישראל מנסה לעשות כלפי חמאס. תמיד יש לנו שאלה גדולה, עד כמה מה שאנחנו רואים ברחובות משקף את מה שקורה בפוליטיקה. אז אני חושב שזה משקף, או זה לא משקף, קודם כל מה שאנחנו רואים ברחובות גורם ללחץ מאוד מאוד גדול על מקבלי, על מובילי דעת הקהל,
בוודאי על אנשי המפלגה הדמוקרטית, שהרבה מאוד בהפגנות האלה מתקיימות, או לפחות גם ההפגנות היותר קולניות, נקרא לזה ככה, מתקיימות במחוזי הבחירה שלהם. קודם כל זה מלחיץ בעצם את אנשי המפלגה הדמוקרטית. אני לא יודע, לא רוצה לחזות את תוצאות הבחירות, אבל ברור לי לחלוטין שאנחנו מתחילים, שוב, אם אפשר לשכפל, אני לא יודע אם אפשר לשכפל, כל מה שקורה באירופה ברחובות, אתה רואה שבסופו של דבר מעלה את הימין, כן? זאת אומרת, אנשים כמו חירט ויידרס בהולנד, את כמות הקולות שהם קיבלו בבחירות האחרונות, כן? יש מישהו שהלך ובדק ממש את הסקרים ואת כל הדברים לקראת הבחירות בהולנד, וככל שההפגנות ברחובות הלכו וגדלו, הוא קיבל יותר קולות. בעצם מה שאתה אומר זה דבר שהוא, זאת אומרת, אתה, ממה שאני מבין ממך, וגם בצורה די אינטואיטיבית, ככל שאנשים רואים שהצד הדמוקרטי הולך ונכבש על ידי צדדים אולטרה פרוגרסיביים, שהציבור האמריקאי השפוי ברובו לא מוכן לקבל, וכאשר לוקחים את בניין המילטון באוניברסיטת קולומביה, ושוברים אותו, ועוד אחרי זה הסטודנטים מתלוננים שהנהלה לא מספקת להם קייטרינג, תוך כדי שהם שברו והרסו את הבניין הזה, וממשלת ניו יורק צריכה לבוא ולטפל, ואחרי שהיא באה ומטפלת, הנהלת האוניברסיטה אומרת שהיא לא תזמין אותה יותר, מכיוון שהיא עשתה טראומה לסטודנטים, אנשים אומרים, תקשיב טוב, זה לא הולך למקום שאני חושב שהוא שפוי, וכל דבר כזה בעצם מקטין מאוד תמיכה של אנשים שפויים במפלגה הדמוקרטית שנכבשה על ידי כוחות מאוד קיצוניים. נכון, שוב, עוד פעם, נכבשה על ידי מיעוט, מיעוט קולני ומיעוט שגורם לדברים מאוד מאוד בעייתיים. אני מנסה להסתכל בעיניים הממוצעות של אזרח מערבי, בסדר? אם זה באירופה, אם זה בארצות הברית, הרי בסופו של דבר רוב האנשים לא מכירים את הנושא שאנחנו מדברים עליו, בטח לא משתייכים לשום שוליים רדיקליים, בוודאי האדם המערבי, כן, זאת השקפת העולם שלו, רוצה חיים טובים, חיים שקטים. כשאותו בן אדם בא ורואה סמלים לאומיים שלו, הולכים ונצבעים בדגלי פלסטין, כל מיני דגלי ארצות הברית שמורדים, ובמקומם שמים דגלים פלסטינים, כשהוא רוצה לטוס לחופשה, וחוסמים אותו דרך לשדה התעופה. אז יש כאן איזושהי טעות אסטרטגית גדולה, אני חושב, מצד אנשי הברית האדומה ירוקה, כי הם חושבים, כן, צורת העבודה שלהם, צורת האקטיביזם שלהם, אומר, אנחנו כל הזמן נהיה פעילים עד שלא לא ימאס מישראל. יש לנו פגיעה גדולה מאוד בצד הישראלי, בוודאי במלחמה הזאת, אבל הם לא מבינים שזה לא מעלה בהכרח את התמיכה בפלסטינים, אלא יחד עם הפגיעה שהם מייצרים בישראל, גם הם עצמם נפגעים, כן? אז בסופו של דבר, שוב, מדובר על שוליים שפשוט ילכו ויתנו יותר כוח לשוליים בצד השני. אגב, מה שמעניין, ואפשר לראות את זה, היה אפשר לראות את זה לפני כמה, לאחרונה, בהפגנות בקולומביה, שאלו סטודנטית אחת שאומרת, כן, אנחנו באנו להפגין ולא נלך, ואז שאלו אותה על מה היא מפגינה, אז היא שואלת חברה שלה אחרת, רגע, על מה אנחנו מפגינות היום? אז עושה רושם שגם הדבר הזה, זאת אומרת, זה לא באמת פלסטין. יש פה איזשהו משהו שמתנגד לסדר הישן, ובין היתר לאמריקה שיש לה, שהיא גזענית במהותה, לפי חלק מהדעות האלה, והדבר הזה באמת מוזר. אני נראה לי שאנחנו מסיימים פה את הדיון של ההווה, וחוזרים אחורה, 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 ואתה תגיד לנו בדיוק מהי נקודת ההתחלה שאנחנו צריכים לחזור אליה, אבל אני רוצה לחזור לתנועת קר, ואני חושב שהדיון לגבי האחים המוסלמים בארצות הברית צריך להתחיל עם קר, כי היא נציגת האחים המוסלמים בארצות הברית. אז מה לפי דעתך נקודת הזמן שאנחנו צריכים לחזור אליה בדיוק? אני חושב שכדאי באמת באופן קצר לחזור לסקירה היסטורית. שוב, קרי רק אחד מהנציגות של האחים המוסלמים בארצות הברית, כמובן היא ארגון הלובי החזק יותר. נדמה לי שכמו שנתנו ככה כמה דקות לגבי הצד האירופאי, כדאי לדבר גם על הצד האמריקאי. כלומר, תחילת העבודה של
ארגונים אסלאמיסטיים של בעיקר אנשי אחים המוסלמים, אבל לא רק, גם שוב, גם פה יש לנו את הצד של מאודודי. בדומה מאוד לאירופה, אנחנו מדברים על תחילת שנות ה-60. בסדר? אוקיי, יהודי, אז אני כותב במכונת זמן שלי, תחילת שנות ה-60 חוזרים לארצות הברית, ובעצם עכשיו אנחנו מתחילים את האחים המוסלמים בארצות הברית, אז בוא באמת נעשה איזושהי סקירה היסטורית. אני הכרתי את קר כארגון המרכזי ביותר, אבל בוא נתחיל. מה קורה שם? אוקיי, אז שוב, בדומה מאוד לאירופה אמרנו, נכון, סיפרנו באמת בחלק א', על שלושת הקבוצות של האחים המוסלמים. הקבוצה הסעודית, הקבוצה הקטרית, ואלה שמגיעים למערב, שוב, לא כקבוצה. ובעיקר כסטודנטים, כמבקשי מקלט. אז גם, כמו באירופה, גם בארצות הברית, או למעשה יש לנו אפילו המשך ישיר של אירופה אם אנחנו רוצים. כלומר, דור ההקמה אם אנחנו רוצים של האחים המוסלמים בארצות הברית, הוא בעצם כמה סטודנטים שנפגשו בלונדון, למדו שם את התואר הראשון שלהם ועוברים לארצות הברית, ושם באמת, גם שם הם מתחילים בעצם בהקמת אגודת הסטודנטים הראשונה שלהם. נקראת MSA, Muslim Student Association. דרך אגב, האגודה הזאת פעילה, גם היא אחד מהגופים שעדיין קשורים גם להפגנות שאנחנו נמצאים בהם היום. בסדר? לאט לאט העסק הזה מתחיל לצמוח ולפרוח, לאורך שנות ה-70, 80, גם הצד של מרדודי מצטרף אליהם. 1981 יש לנו גוף מאוד מאוד מרכזי שכדאי שנזכיר אותו, כי הוא גם היום משחק תפקיד אם אנחנו רוצים, גם בפוליטיקה האמריקאית, הוא נקרא איסנה, Islamic Society of North America. ושוב, הדברים האלה הולכים ונבנים, ב-1993, יש לנו סוג של נקודה חשובה בדיון, למה? כי אנחנו נמצאים איפשהו באזור, אחרי אינתיפאדה הראשונה, הקמה של חמאס, 1993 יש לנו איזושהי פגישה שמתקיימת בפילדלפיה, הפגישה הזאת מתועדת, כן, אף אחד לא יודע מי תהיה זאת, אני מניח שזה מדובר על ארגוני מודיעין כלשהם, ושם מדובר בעצם על תחילת תמיכה בכל שרשרת החמאס באמצעות אגודות דקה, אוקיי? אם הזכרת את ניהד עוואד מקר, אז הוא אחד מהאנשים שנמצאים בפגישה הזאת. אגב, אני רק רוצה, סליחה, אני רק רוצה לחדד, ניהד עוואד הוא ראש קר כיום, הוא במאמר לפני כמה חודשים, דה פקטו מביע תמיכה בטבח של השביעי באוקטובר, הוא אזרח אמריקאי, אם אני מבין נכון. אני מניח שכן, את לא בדקתי את האזרחות שלו, אני מניח שהוא כאילו, הוא נמצא שם הרבה מאוד שנים. כן, אוקיי, בסדר, אז בואו רגע נמשיך למפגש. כן, אז לכן בעצם השיחה הזאת היא בעצם חושפת את העובדה שיש שם גם בארצות הברית כבר איזושהי מערכת שתומכת בחמאס עצמו. כן, אנחנו חוזרים ומזכירים, חמאס היא חלק בלתי נפרד מתנועת האחים המוסלמים, בכל מנגנון האחים המוסלמים. כן, בשונה מאוד ממה שהתרגלנו כישראלים לראות אותו כאיזשהו סוג של שלוחה איראנית. יש לו כמובן קשר לאיראן, יש לו קשר שקשור לגבי חימוש, לדברים כאלה, אבל הקשר הזה הוא קטן מאוד לעומת הקשרים שלו עם תנועת האם שלו, האחים המוסלמים. באזור תחילת שנות ה-2000, כל הסיפור הזה מתפוצץ. רק רגע, שנייה, אתה עובר לי משנות ה-60 ל-90 לשנות ה-2000, אני רוצה רגע... עברנו ל-93. כן, 93, ואני רוצה בבקשה לעצור אותך פה. בסופו של דבר, אם אתה מדבר על ההפגנות, שההפגנות האלה לא יכולות להיות ספונטניות, כן, אלא צריך מישהו להדפיס פליירים, מה קורה משנות ה-60 עד שנות ה-90? מי מממן את הפעילות? מדובר על כסף קטרי, או מדובר על משהו אחר, או מדובר על כל אחד שתורם, איך אומרים, מעשר, כל מוסלמי טוב שגר בארצות הברית תורם מעשר מההכנסה שלו לטובת העניין הזה? אני לא יודע אם יש מיפוי שלם של כל המימונים, המימונים הקטריים, שוב, גם קשה מאוד להוכיח אותם גם היום, כי מדובר על כל מיני דברים שעוברים דרך כל מיני מקומות אחרים, אבל שוב, מדובר על תחילת הדרך, כמו שתיארנו באירופה, מדובר על התארגנויות יותר מקומיות שלאט לאט הולכות וצמחות, אני מניח שהיה שם כסף סעודי, מניח שיש שם, יש שם גם אנשים שמעורבים בדרך, שקשורים לרשתות הניהול והתמיכה של האחים המוסלמים, כמו יוסוף נדה,
יודע להזכיר אותו, אדם שגר בשוויץ הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד דברים נאמרים על ידו, והוא גם, והרבה מאוד כספים כנראה מועברים באמצעותו, אף אחד לא ממש יודע מאיפה זה מגיע, יש שם, יש איזשהו בנק, שכנראה הוא קשור אליו, נקרא בנק, בנק אתקווה, אבל זה נושאים שפחות כדאי להיכנס אליהם, כי גם נדה והבן שלו, הפעיל מאוד היום, נוטים גם לצבוע תביעות דיבה, כל אחד שמדבר עליהם, וקשה מאוד להוכיח את הדברים האלה. אוקיי, אז רגע, אז לפני שאתה קופץ לשנת 2000, ושנת 2000 בעצם נותנת לנו את ספטמבר 11, לכן הדבר הזה הוא חשוב, יש לי עוד שאלה. רגע, רגע, יש לי עוד שאלה, האם מדובר, מה היה התהליך של, אם אני רוצה לקרוא לזה ככה, הכנת הלבבות, כן? בסופו של דבר, האם היה סוג של הכנת הלבבות במובן הזה של, מה ש, כמו כמו שאנחנו מכירים אצל היהודים, מה שנקרא, יש להם את הסנדי סקולס, של בוא תיקח את המסורת היהודית ביום ראשון, כי אתה הולך לבית ספר של גויים, מה תהליך הכנת הלבבות, או תהליך החינוך שקורים, שמתרחשים בתנועות האלה, נניח משנות ה-60, עד שנות ה-2000. יש דבר כזה? כן, אז יש, אני מניח שאתה מכוון לאותו מסמך שכל פעם זוכה לעדנה מחודשת, כל הממורנדום הגדול שנצף, כל זה דרך אגב, כל החומרים שאנחנו מדברים עליהם נחשפו במסגרת משפט ה-Holland Foundation, שתכף נדבר עליו, כלומר הדברים האלה עברו בית משפט. בסדר? אז אפשר לדבר עליהם. תלוי את מי אתה שואל, כן? כמובן היום... כמובן היום כל האשמה אומרת שכל זה היה משפט פוליטי ומבוים, והם בסך הכל אסירים פוליטיים, שבעצם רק רצו לעשות טוב לעולם. כן, זה בעצם הנרטיב החדש לגבי כל רשת החמאס שנחשפה בארצות הברית. אז יש לנו מסמך שכנראה נכתב ב-1987, אם אני זוכר נכון. מי שככל הנראה כתב אותו, הוא אחד מראשי הרשת של אחים המוסלמים בארצות הברית, מוחמד אכרם עדלוני, שהוא ממוצא לבנוני, ובלבנון הוא היה, או כן, אני חושב שהוא היה יותר נכון, מעורב באחד הגופים שהוצאו מחוץ לחוק בישראל, על רקע קרבתו לחמאס, בסדר? וזה מסמך, כן. זה, המסמך הזה בעצם מדבר על תוכנית 100 השנה של האחים המוסלמים, איך הם התיישבו בלבבות ויקיימו ג'יהאד ציוויליציוני בארצות הברית באמצעות בדיוק אותה רשת שתיארנו, אותה מערכת שתיארנו בחלק א', אותה מערכת דאווה, אותה מערכת דאווה אזרחית, ארגוני חברה אזרחית, בעצם להתיישב שם, וככה אנחנו בעצם נוכל להגיע. המסמך הזה כל פעם מחדש, גם עכשיו זוכה לעדנה מחודשת, עוד פעם, כמו כל מסמך של מהפכנים, קשה מאוד לדעת עד כמה באמת הוא היה מכוון ב-100% מראש, עד כמה הוא מתאר מצב שקיים, שבו כל אחד מצליח בשלב הזה, בארבע עמות שלו לייצר סוג של מערכת דאווה, אבל זה מהווה סוג של קריאת כיוון, נקרא לזה ככה, של האחים המוסלמים. כן, זאת אומרת, זה היה הרעיון שלהם, לקחת, שוב לשכפל את אותה המערכת חברה האזרחית שהם מכירים במקומות אחרים, וככה להתנחל בלב המיינסטרים האמריקאי, ובלב, ושוב, כמו בארצות הברית, בייצוג האסלאם של ארצות הברית. אתה מדבר כחוקר, ולכן אני שואל אותך, זה מסמך שנכתב ב-1980 וכמה? 1987, כמה שאני זוכר. 1987. המסמך הזה אומר, זה מה שרוצים לעשות. ב-91, 93, יש כמה... השאלה היא, האם בשנות ה-90 אנחנו רואים באמת, עזוב מה שהמסמך אמר, מה שאנחנו רוצים, האם בשנות ה-90 אנחנו רואים באמת התנהלות של לקדם את הדעווה הזאת בארצות הברית, דרך כל מיני מסגרות, שבהם אנחנו מכניסים תכנים, האם זה מה שאנחנו יכולים לראות? כן, בוודאי, אנחנו רואים כל הזמן גופים הולכים ומוקמים, במסגרת הזאת, גם קר שאתה רוצה להגיע אליו, מוקמת בשנת 1994, יש לנו גופים נוספים חשובים, כמו למשל, The Muslim American Society, MAS, כן, הרבה מאוד ראשי תיבות מאוד מאוד דומים, יש לארגונים של האחים המוסלמים בארצות הברית, אבל זה בעצם הרעיון, כן? אנחנו כל הזמן רואים גופים שמתחילים לעסוק בגופים שבעצם, גופים שבעצם משקיעים בקנייה של מסגדים,
גופים שמשקיעים בסטודנטים, גופים שמשקיעים בצ'ריטיז, באגודות צדקה למיניהם, ובאמת קר זה נקודה שמקשרת אותנו ישירות לפוליטיקה, אם אנחנו רוצים. כן? לכן החשיבות שלה. אגב, קר, אנחנו אומרים את זה הרבה, זה לא קר כמו אכפת לי, אלא C-A-I-R, Council on American Islamic Relations. זאת אומרת, איזשהו מועצה או איזשהו גוף, שאמור לתפעל או לטפל ביחסים בין אמריקה ובין האסלאם. מה קורה? האם נקודת הציון של 9-11, של פיגועי ה-11 בספטמבר, היא נקודה חשובה בסיפור שלנו? כן, היא חשובה מאוד, בגלל שהיא באמת קרובה מאוד גם לחשיפה של קרן ה-Holy Land Foundation. כן? זאת אומרת, אנחנו נמצאים פחות או יותר באותם שנים, משם בעצם מתחיל, זה משפט שמתחילה לנהל אותו משפחת בוים, משפחה של יהודים אמריקאים שהבן שלהם נהרג פה בפיגוע, ומנסה לחשוף את הרשת הפרו-חמאסית, או רשת התמיכה בחמאס, בארצות הברית, ויחד עם זה, מ-9-11, מתחיל לעלות נושא חדש, שוב, נושא שנמצא היום מאוד מאוד בכותרות, זה בעצם המושג שנקרא אסלאמופוביה. מה זה אומר בעצם? בוא נגיד במילה, כי חייבים להסביר. יש כמובן שנאה כלפי המוסלמים, זה אנחנו לא יכולים להכחיש, אבל יש הבדל גדול מאוד שאנחנו צריכים לדעת לעשות, כן, וקשה מאוד לעשות אותו, בין זה לבין המושג אסלאמופוביה. פה מדובר בעצם על קמפיין אסלאמיסטי, בסדר? פה מדובר על קמפיין שהתחיל עוד קודם אפילו, במסגרת, ברמה הבינלאומית, אם אנחנו רוצים, במסגרת מה שנקרא OIC. כן, ארגון לשיתוף פעולה אסלאמי, שמנסה הרבה מאוד שנים להגיע לאיזשהו מצב שיש לנו חוק נגד מה שנקרא defamation of religion. בסדר? זאת אומרת, המטרה של ה-OIC בקמפיין שהוא מתחיל, עוד לפני זה, אני לא זוכר את הנקודה המדויקת, אני חושב אפילו בשנות ה-90, שבעצם לא תוכל למתוח ביקורת בכלל על אף בן אדם על רקע דתי. כל דבר כזה יגרום בעצם שבירה על החוק, כלומר, שיחה שאנחנו מנהלים היום, אם יעבור באמת חוק כזה, אז אנחנו לא נוכל לנהל אותה. הקמפיין הזה ממשיך להסתובב ולהתגלגל עד היום כמובן, באמצעות חבר'ה האסלאמיסטים, שהם בעצם מנסים להביא לאיזושהי הגדרה של הנושא אסלאמופוביה, בנקודת המקסימום שלו. אגב, אומרת... אני רוצה רק שנייה לעצור, מכיוון שהנקודה הזאת היא חשובה, ולגעת באיזושהי נקודה. כמו שאמרת, יש בעובדה שאני מתנגד, או אתה מתנגד למונח אסלאמופוביה, לא אומר שאין באמת מושג חברתי, או נפשי, שאנשים מפחדים, או יש שנאה למוסלמים שהם בסדר גמור. הנקודה הזאת שבה, שבה, ואנחנו רואים את זה בתור טקטיקה הרבה פעמים של השמאל, לא מוכנה שכאשר יש ויכוח עקרוני, הופכים את זה לויכוח של טוב נגד רע. אותו דבר לגבי הומופוביה. הרבה פעמים, ואתה רואה את זה בשיחות עם אנשים מהקהילה שגם ניהלנו פה בערוץ, כל מי שמתנגד לקהילה ההומולסבית, מטעמים כאלה ואחרים, מסווג מיד כהומופוב. יש באמת אנשים שיש להם הומופוביה אמיתית, כמו יש אנשים שיש להם פחד מהכבישים. אבל הרבה פעמים העניין הזה של אני לא באמת מוכן לנהל איתך דיון במישור התיאורטי, פילוסופי, רעיוני, אולי באמת מה שמוחמד אמר הוא לא בסדר, כן, בוש בזמנו ב-9-11 אמר, אין לנו בעיות עם האסלאם, למרות שהוא טעה, ויש למערב בעיות מהותיות עם האסלאם בפשטות שלו, זאת היא עוד נקודה שבעצם מקשרת בברית האדומה ירוקה, כן? לא סתם הומופוביה ואיסלאמופוביה הם שני מושגים שהם מאוד דומים רעיונית. כן, אז בוא בבקשה תמשיך. אוקיי. כן, נדמה לי שאפשר גם להמשיך קדימה, פשוט היה כדאי להעלות את שתי הנקודות האלה ביחד. כלומר, מצד אחד, תחילת המשפט נגד, שבעצם... בלב המשפט עמדה אגודת צדקה גדולה מאוד, Holy Land Foundation, שבסופו של דבר אחרי כמה וכמה גלגולים נקבע שהיא העבירה מיליוני דולרים לחמאס, וראשיה נשלחו לכלא לתקופות מאסר מאוד מאוד ממושכות, ומצד שני, האסלאמיסטים מתעוררים,
מתחילים להעלות את הסיפור הזה של איסלאמופוביה. אז אני רוצה רגע לחדד, המשפט או התביעה שמשפחת בוינג מנהלת בארצות הברית, היא בוינג. לא קשורה לספטמבר 11, זאת אומרת הבן שלהם נהרג בפיגוע לפני, נכון? אם אני מבין נכון? היא לא קשורה לפני, אבל בעצם התביעה הזאת חושפת את הרעיון הזה שיש רשת בארצות הברית שעושה נפשות לחמאס, ולא רק עושה נפשות בצורה פילוסופית, רעיונית, אלא פשוט מעבירה לו כספים, מעבירה מזוודות של כסף לחמאס. והרשת הזאת, רשת הצדקה הזאת, או רשת הצדקה האזרחית לכאורה, נקראת הולילנד פונדיישן, ולא סתם הולילנד זה מה שנקרא, זה ארץ הקודש, כאשר הולילנד עוד פעם שוב, הנקודה הזאת עוד פעם מחזירה אותנו לסיפור של למי בעצם שייך את הארץ הזאת, אפילו בשם של העמותה, ובבית המשפט נפסק, ואז קוראים שני דברים, בית המשפט פוסק נגד העמותה והראשים שלה הולכים לכלא, ובו זמנית מיד עולה הרעיון של איזושהי רדיפה על רקע דתי, וקם הקונספט הזה של איסלאמופוביה. האם מה שאמרתי נכון? כן, אם קישור, לוקח זמן למשפט הזה. לא, ודאי, כן. הוא מסתיים רק בשנת 2008, בגלגול הראשון שלו. בסדר, זאת אומרת, רק בשנת 2008, כל העסק נגמר, ובאמת ראשי הקרן נכנסים לכלא. במסגרת המשפט הזה, הרבה מאוד מכל המבנים שאנחנו מדברים עליהם, הרבה מאוד מהגופים האלה, וגם הרבה מאוד מהמסמכים שהזכרנו, נחשפים. בעצם מראים, שוב, לא, מי שמובל למשפט, זה בעצם רשת התמיכה בחמאס, אבל נחשפת גם כל הרשת הרחבה יותר של האחים המוסלמים בארצות הברית. יפה, וכשאתה אומר שזה מסתיים ב-2008, זה לא סתם תאריך, כי ב-2009 נבחר אובמה. אז אם יש לנו את 9-11, יש לנו אחרי זה את מה שנקרא נקודת המפנה של אובמה, מאובמה דברים קורים אחרת לגמרי. למעשה, אובמה, אם נרצה, ואני אשמח מאוד לקבל את החוות דעת המקצועית שלך, כמעט דה פקטו מכשיר את קר, והופך אותו להיות איזשהו נציג משמעותי מאוד בתוך המפלגה הדמוקרטית. אז בוא בבקשה נראה מה קורה בתקופת אובמה. אז בתקופת אובמה מה שקורה לנו זה קודם כל אהדה גדולה מאוד לכל הנושא האסלאמיסטי. אהדה הזאת, שוב, אתה יודע, גם על אובמה יש הרבה מאוד שאלות, קונספירציות, בני המשפחה שלו, מי הם, מה הם, אין טעם להיכנס לזה, פשוט אפשר להסתכל על רשימה גדולה מאוד. ועל נאום קהיר, על נאום קהיר, על סלאם עליכום, עזוב את זה, פשוט נאום קהיר הוא נאום מאוד מאוד מאוד, לא רוצה להגיד תומך אסלאם, אבל הוא בוודאי נאום שמתווה את הדרך, ולא צריך לחפש מתחת, כאילו, ולא צריך לחפש במקומות הזויים, שהתשובה הרבה פעמים נמצאת מתחת לפנס, גם באמרות וגם במעשים. אז אמרות אנחנו מכירים, מה קורה באמת במעשים, האם הוא ממנה אנשים של קר במפלגה הדמוקרטית, בממשל עצמו? כן, הוא ממנה אנשים עם קשרים, חבל להתמקד בשלב הזה לפחות בקר עצמו, אלא אנחנו מדברים על מערכת שלמה. אוקיי. Okay. יש לאובמה רשימה שלמה של יועצים שהם רלוונטיים לתחומים האלה. דרך אגב, מי שכתבה לו כנראה את נאום קהיר, זאת דליה מוגהד, כן, בחורה איסלאמיסטית ממוצא מצרי, שגר בארצות הברית הרבה מאוד שנים, בעלה כנראה קשור לכל מיני אגודות שקשורות עוד לאחים המוסלמים במצרים. דליה מוגהד יש הרבה מאוד התבטאויות מעניינות לגבי החיים האישיים שלה, אם אנחנו נכנסים לנושאים האלה, היא למשל כתבה או אמרה באיזשהו מקום פעם, כן, למרות שהיא אמריקאית, היא אמרה שהילדים שלה דיברו עברית לפני שהם דיברו אנגלית. מדובר על מישהי שבעצם גדלה באחת האוניברסיטאות שם גם, בג'ורג'טאון, שהיא, אם אנחנו רוצים לקרוא לזה ככה ברמה אקדמית, זה האבא והאימא של האסלאמיזם בארצות הברית. כל מה שמתרחש שם, במיוחד במרכז מסוים שבו היא גדלה. היא זאת כנראה שכתבה לו את נאום קהיר. יש לנו עוד רשימה שלמה וארוכה מאוד של יועצים עם קשרים לכל הנושא האסלאמיסטי בארצות הברית, שממונים באמת לכל התפקידים הרלוונטיים, בין אם זה כל מיני קשרים לקהילה, עמוס
בין אם זה גם הנושאים שקשורים ליחסי חוץ, לפחות עם העולם הערבי, אפשר אפילו לסגור סוג של מעגל אצל אובמה, היועץ האחרון הרלוונטי שמתמנה אצלו ב-2016, ביוני 2016, הוא ממנה כיועץ שלו לענייני הקהילה המוסלמית, את זקי ברזינג'י. זקי ברזינג'י הוא נכד של אחד מאותם שלושה סטודנטים שהקימו את תשתית האחים המוסלמים בארצות הברית. ושוב, הוא יהיה היועץ, הוא אחד המינויים האחרונים, וזה מגיע לזה שבממשל ביידן, בביידן אדמיניסטריישן, חלק לא מבוטל מצוות מזרח התיכון, זאת אומרת, אותם אנשים שאמורים לתפעל, כן, או לייצג את הצד האמריקאי בכל מה שקורה במזרח התיכון, הם מתוך המקומות האלה, או אם אני רוצה להגיד את זה בצורה יותר קשה, ובבקשה אם אני אומר דברים שהם לא נכונים, תעצור אותי, חלק לא מבוטל מצוות מזרח תיכון של המפלגה הדמוקרטית היום, בממשל ביידן, הם תומך חמאס, הם פשוט תומכי חמאס. אפשר להגיד כזה משפט? שוב, יש לנו הבדל גדול בין מה שקורה אצל אובמה, לבין מה שקורה אצל ביידן. בסדר, אצל אובמה, ברור לנו לחלוטין שיש שם תכנון מראש, ויש באמת תמיכה וראייה של האסלאם הפוליטיקה, אסלאם שהוא המיינסטרים והוא המוביל. יש לנו היום, ושם שוב, יש שם רשימה מאוד מאוד ארוכה, שאפשר לעבור עליה אחד אחד ולהוכיח את זה. אצל ביידן יש לנו קצת פחות את האפשרות לעשות דברים כאלה, יש שם אנשים שהיו מעורבים בצורה זו או אחרת, גם בממשל אובמה, ויש שם אנשים שקשורים גם לצד האסלאמיסטי. אני לא יודע, אני לא חושב שזה נעשה בצורה אידיאולוגית, זה יותר קשור כנראה או לסוג של נאיביות, כי למעשה אנשי האחים המוסלמים מגיעים לביידן לשיחה גדולה על המוסלמים בארצות הברית, כבר כשהוא מועמד לנשיאות בפעם הראשונה. כן, הם מצליחים, ראשי הגופים ה מרכזיים של האחים המוסלמים בארצות הברית, מביאים אותו פשוט לשיחה עם המועמד, וזה כנראה או שהוא למד שאלה כנראה, כן, האקטיביסטים של הקהילה המוסלמית, עוד פעם, אותה השקפה ישנה שאלה ראשי הקהילה, ואלה בעצם אנשי המיינסטרים. יש כמובן הרבה מאוד שיחות מאחורי הקלעים, זה אני לא יכול לדעת, על מעורבות גדולה מאוד של אובמה ואנשיו, גם בממשל של ביידן. לא יודע, אז כן נפריד ביניהם, אצל אובמה זה בפירוש, זה בפירוש נעשה מטעמים אידיאולוגיים, ובקרבה כמובן גם למה שאחר כך התפתח להיות הצד הפרוגרסיבי. אולי בשיחה מקדימה אנחנו דיברנו ולנו את השם של רוב מלי, שהיה עד לאחרונה הנציג של ביידן לגבי הנושא האיראני, אז רוב מלי דוגמה טובה לצד השני. כן, הצד הפרוגרסיבי, אם אנחנו רוצים, רוב מלי הוא בנו, הוא ממוצא יהודי דרך אגב. אביו היה בנו, תומך של נאצר. של נאצר, והיה תומך גם במהפכה באלג'יריה. איפה לא הוא? כן, האבא שלו היה באמת סוג של מהפכן שמאל רדיקלי יהודי, ורוב מלי גדל כנראה לאורו, והוא גם חבר באחד ה אגב, אנחנו לא אומרים, אתה יודע, אנחנו נמצאים מקודם לך שכולם אומרים, רוב מלי שהיה נציג של ממשל ביידן מול איראן, נעצר כמרגל איראני. כן, אני לא חושב שניתנה בעצם סיבה, זאת אומרת, אנחנו רק יודעים שהוא בעצם כן, זה דבר חשוב מאוד. אנחנו לא יודעים מה קרה. עכשיו, הנקודה שבה אתה אומר, כן, אולי זה בסופו של דבר, אולי במדינה מתוקנת, אני לא מדבר על המקרטיזם, כן, אבל בן אדם שאביו היה תומך של נאסר ושל ה-FLO, היה אמור להיות גם אם לא במעקב, לא היה אמור להיות הנציג של ארצות הברית מול איראן. זאת הנקודה. ולכן השאלה שלי, האם באמת הוא נמצא, הוא הגיע לשם בטעות, או שמאחורי הקלעים משהו פה התכוון. זה נראה לי מאוד מוזר. אתה בעצם אומר שיש הבדל בין ממשל אובמה שזה יותר אידיאולוגי, ובין ביידן שהם, איך אומרים, שהוא אולי פחות שם לב, כן? אבל הנקודה של רוברט מלי, או שפשוט כבר נסללה הדרך, כן? אני לא, אתה יודע, קשה להבין באמת, קשה לנו לדעת, אלא אם כן יש לנו באמת אוזן בכותל, מי בדיוק ממנה את מי ובאיזה צורה הדברים נעשים, אבל מה שחשוב הוא שאצל אובמה נפתחה הדרך לכל הנושא הזה, נכון? אובמה בעצם, כל מי שדיבר,
על הצורה שבה הוא ממנה אנשים, דיבר על הנושא שהוא בעצם ניסה לשבור את כל האליטות הקודמות, מינה הרבה מאוד אנשים ממה שנקרא אמריקה השנייה, וחלק גדול מהאנשים האלה מגיעים כנראה מהמעגלים האלה, כן? שוב, הצד הפרוגרסיבי למעשה ילך ויתפתח, אני חושב, מאובמה, נכון? זה... לגמרי. זאת בעצם נקודה שבה המסלול נפתח, כן? אם אתה בעצם לא מגיע מהאליטה הישנה, בוא אלינו, בוא תתחיל לנהל אתה את העניינים. מניח שיש שם אנשים שנשארו בפנים, שוב, מדובר גם הרבה, על הרבה מאוד אנשי אובמה שנשארו עדיין, אז כנראה ש... אז אני רוצה להגיע לעוד... כנראה שה-DNA, כנראה שה-DNA בעצם כבר מתחיל להשתנות, והוא הרבה יותר מקבל מינויים מסוג כזה, שלא היו מתקבלים אף פעם בעבר בארצות הברית. אז בוא נגיע לעוד נקודה, קר, אתה אומר קר זה חלק אחד מתוך הכל, אבל קר מקבל את איזשהו מושב, בהגדרה, בוועדה שקובעת מה ההגדרה של אנטישמיות, וקר רוצה לדחוף את זה, כאילו, והוועדה רוצה, או גם הגישה של ישראל בהקשר הזה, זה להגדיר או לזהות אנטי-ציונות עם אנטישמיות, וקר מתנגדת לזה בצורה בלתי רגילה, עד שדברה ליפשטט, אני חושב, שהיא פשוט מתפטרת מהוועדה, אומרת אי אפשר לשבת איתם. זאת אומרת, היום, כשיש ועדות של הממשל האמריקאי שאמורות להחליט מה ההגדרה של האנטישמיות, תנועות איסלאמיות, כן, קרי דוגמה אחת, נמצאות בתוך הוועדות האלה ומשפיעות או מנסות להשפיע מבפנים בהקשר של ועדת ההגדרת האנטישמיות, עד שכמה מהאנשים בתוך הוועדה פשוט מתפטרים ואומרים, זה בלתי אפשרי ככה. זה, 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 כמה מה שאני אומר באמת נשמע, כמה מה שאני אומר באמת היום ונורא, או רק נשמע היום ונורא? לא, אני חושב שאנחנו צריכים לדייק באמת את כל התהליך שקרה שם. אהוד, בגלל זה אתה פה, זה בדיוק מה שקורה, זאת הסיבה שאתה פה. טוב, אז ארצות הברית, הבית הלבן, שוב, כל נושא האנטישמיות הולך ועולה, כל המודעות לאנטישמיות, נקרא לזה, הולכת וממשיכה ל... ממשיכה לעלות בשנים האחרונות במדינות המערב. עכשיו שוב, עכשיו במהלך המלחמה אנחנו רואים התפוצצות כמו שלא ראינו באמת הרבה מאוד שנים. באמת שלב חדש. במסגרת הזאת, הבית הלבן הולך למנה את דברה ליפשטט, כן, שהיא פרופסור שעסקה במשך הרבה מאוד שנים בנושא השואה, והיא התמודדה באופן אמיץ מאוד נגד מכחישי השואה הראשונים, כלומר גברת עם רקורד מאוד מאוד עשיר וידע מאוד מאוד עשיר, הוא הולך וממנה אותה כנציבה לטיפול בנושא האנטישמיות, וגם הולך ומפרסם מדיניות מאוד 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 מקיפה לטיפול בכל נושא האנטישמיות שנוגעת בהרבה מאוד מחלקות משרדים ממשלתיים וכל זה, וכשהעסק הזה יוצא, פתאום יחד עם פרסום הקווים של המדיניות, יוצא עוד ממו קטן כזה, שאומר שבעצם עוד מעט נתחיל ליישם את הנושאים האלה, וקר היא זאת שתתחיל לתת אימון לאיך אנחנו שומרים על מוסדות דתיים. זה בעצם מה שיוצא משם, גם כבר שם הוא מתחילה לעלות שאלה מוזרה, היא עוד פעם, קר, אנחנו צריכים לזכור שמאז משפט Holy Land Foundation, היא עדיין מוקצה מחמת מיאוס על ידי ארגוני המודיעין של ארצות הברית, כן, ה-FBI התחיל להחרים אותה במסגרת המשפט הזה, ועד כמה שידוע לי לפחות לא היה שינוי מדיניות, מדי פעם עולה שאלה בארצות הברית על ידי פוליטיקאים, והם אומרים לא, נשאר אותו דבר, אבל שוב, אבל אובמה שבר, שבר את אותו טאבו של ה-FBI, כן? אובמה. זאת אומרת, משנת 2008, ה-FBI אומר, אני לא מוכן להתנהל מול הדבר, כאילו, אני רואה בבקר משהו שהוא מתנגד או למדיניות האמריקאית, משהו שהוא בעייתי, ומיד שנה אחרי זה, אובמה מכשיר את הדרך ומכניס אותם, או מכניס אנשים שקשורים אליהם,
למסדרונות השלטון, ובאמת לתוככי, תוככי, תוככי המפלגה הדמוקרטית. אגב, בדיוק כמו שראינו בשיחה הקודמת לגבי מה שקורה במפלגה בבריטניה. כן, סוג של. כן, אז הרבה מאוד שאלות עולות בארצות הברית לגבי הנושא הזה. כלומר, מה פתאום הממשל רוצה להשתמש בקר כמי שיכשיר את מנהיגים דתיים לשמור על מקומות קדושים. הדבר הזה נשאר באוויר עד שבעצם מגיע 7 לאוקטובר. כן, שוב, שמחת תורה שלנו, שאנחנו עדיין נמצאים עמוק בתוכו לצערי. בני עד הוואד בעצם מתחיל לדבר על זה שהוא שמח שהפלסטינים נעים חופשי בשטחים שלהם, כן, שהכוונה כמובן לשטחי ישראל, נושא מין נאום כזה חוצב להבות, ואז פשוט קר נעלם מהרשימה. בסדר, אני לא יודע מי יעלים אותו, לא יודע מי יוריד אותו משם, כרגע זה המצב. נעלם מאיזה רשימה? נעלם מהרשימה של שותפים ליישום מדיניות המלחמה באנטישמיות של הבית הלבן. בסדר, אבל כדאי מאוד שנכיר ונדע, אם אנחנו כבר מדברים על ניהד עוואד, הוא לא נעלם מההשפעה. כן, קודם כל כמובן ניהד עוואד מכחיש, הוא אומר הדברים שלי יוצאו מהקשרם, לא התכוונתי, כן התכוונתי, תמיד הייתי ככה, זה כן, זה, זה, אלה בעצם הכחשות אוטומטיות שאנחנו רגילים אליהם כבר עשרות שנים, לא התכוונתי, לא אמרתי, יוצאתי מהקשרם וכל זה. דיברנו והזכרנו קודם את כל נושא הגופים ההיברידי. רגע, אבל למה דברה מתפטרת? למה דברה רוצה להתפטר? לא, דברה נשארה בבית הלבן. למה היא אומרת, אני לא יכולה לעבוד איתם? זאת אומרת, האם יש, בתוך הסיפור הזה של הגדרת האנטישמיות, או שאני לא קראתי נכון את בתחקיר, כן? אני לא מכיר את הנקודה שאתה מעלה. בסדר, אני יודע שהנושא של קר נעלם. כרגע קר לא כלול בנושא הזה. מעולה, אז אני רק אגיד לכל מי שרוצה והגיע עד לכאן בשיחה, פרטים על מה שאני אומר יהיו בלינק בתיאור הסרטון, אז אפשר יהיה באמת לראות את הנושאים הללו. כן, סליחה. כן, עכשיו אני באמת רואה, נכון? באמת פספסתי את זה? אז כן, אני רואה שבעצם דברה ליפסטט אמרה, אוקיי, באמת, אין להם מקום יותר. אז היא אמרה את זה במרץ. ושוב, אין להם מקום יותר בהקשרים, כי הנקודה היא שוב, קר כתנועה איסלאמית באיזשהו מקום פרו חמאס, בוודאי אחרי הולי לנד פונדיישן, היא תנועה שהממשל בארצות הברית, הממשל הדמוקרטי, מכניס להיות חלק מתוך איזושהי ועדה שאמורה לקבוע מהי אנטישמיות. זאת הנקודה, והנקודה המרכזית היא שקר באים ודוחפים לעניין הזה, שאין קשר בין שנאת ישראל ובין אנטישמיות. אגב, מי שראה את השימוע של נשיאת קולומביה, רואה את הדברים האלה שוב ושוב. האם מישהו שקורא למוות של המדינה היהודית, או למדינת ישראל, האם ניתן להגיד שזאת קריאה אנטישמית? לפי חלקים מתוך התנועה האסלאמית בארצות הברית, הנקודה והאינטרס המשמעותי זה להגיד, לא, אין קשר. אוקיי? ואז יהיה לנו יהודים כמו ג'ון סטוארט, או כל מיני אנשים כאלה, שיכולים להיות, או כמו בסם יוסף מהצד השני, שאומרים, זה בכלל לא אנטישמי, זה בכלל לא קשור, למרות שהדברים האלה לא נכונים. אני רוצה לשאול, מה, לפי דעתך כחוקר, מה ההשלכות על זה בארצות הברית? אני אתן דוגמה, ביידן הציע לאחרונה מועמד פקיסטני לבית המשפט העליון, כי הוא לא בית המשפט העליון, אחד מתחת, והמועמד הזה התגלה כאחד שתומך באימרן חן, כן? זאת אומרת, איזשהו שליט בעייתי. זאת אומרת, עכשיו כבר יש אנשים כאלה שהממשל הדמוקרטי דוחף לתוך בית המשפט. איך אתה כחוקר רואה את ההשלכות על זה של ארה״ב בשנים הקרובות? אז קודם כל, בסדר, אנחנו מדברים פה על מועמד למשרה גבוהה יותר, אבל יש לנו כבר כניסה, יש לנו כבר אנשים שהיו מעורבים בקר, וכבר התמנו למשרות שיפוט, כן, זה כבר מתחיל בשנים האחרונות, כלומר, אנחנו רואים בכלל, גם בארצות הברית, גם במדינות המערב, בשנים האחרונות, הרבה יותר כניסה של איסלאמיסטים, להרבה מאוד מקומות, שהיה קשה מאוד להאמין שהם ייכנסו אליהם בעבר. אנחנו רואים, אם שוב נחזור לבריטניה לרגע, אנחנו רואים כמות גדלה והולכת של שוטרים ושל קציני משטרה שבטוויטר שלהם כותבים שהם תומכים בהפגנות.
אנחנו רואים באמת כניסה של האנשים האלה לכל מערכות הממשל, הם אלה שבסופו של דבר יעצבו אותם בשנים הקרובות. בסדר, אז שוב, לא מדובר במיליונים, לא מדובר בחדירה מסיבית אולי, אבל תקרת הזכוכית אם אנחנו רוצים כבר נשברה. כן, לכן בעצם אנחנו גם יודעים ש במדינות המערב בכלל, שיש לנו גם הרבה מאוד פעמים הבדל בין המדיניות שהשלטון מלמעלה מנסה לעצב לבין המדיניות בשטח. כן, מה שאתה אולי קראת דיפ סטייט, בסדר, אני לא משתמש במושגים האלה, אבל יש באמת הבדל בין המדיניות המוכתבת מלמעלה לבין יישום המדיניות, ואנשים האלה כבר נמצאים שם. כן, יש לנו שוב, יש לנו דוגמאות, עוד דוגמאות בחלק מההפגנות שנערכות. יש כוחות משטרה שמסתייעים בכל מיני פורומים שונים ומשונים של יועצים לגבי לקבוע מה מותר ומה אסור להגיד בהפגנות האלה. וחבר'ה האלה באים ואומרים, זה שבן אדם קורא לג'יהאד, אז זה לא הכוונה לג'יהאד אלים, אלא זה בעצם כוונה לג'יהאד של תיקון הנפש. ג'יהאד הלבבות. כן, בדיוק. זאת אומרת, באים ומסברים לך, או באים ומשדרגים את כל נושא ההוצאה מהקשרו, אם אנחנו רוצים לקרוא לזה ככה. כן, דברים שלא, לא, כלומר, כשיש לנו הפגנה שאנשים קוראים להקמת חליפות, זה יכול להיות רק להקמת חליפות. כשיש לנו הפגנה פרו-חמאסית, שאנשים תומכים במוקאומה, כן, בהתנגדות, מה שנקרא, זאת תהיה ההתנגדות האלימה. אבל הם פשוט באים ומשדרגים את הנושא הזה. זה בעצם, כן, זה לא אלימים. כן, זאת אומרת, כשיש לנו הפגנה, שיש לנו סטודנט מסטנפורד, שהולך בקפיטריה עם בגדים של הנוח'בה, כן, אז מבחינתנו הוא רק, הוא לוחם שלום. נו, בסדר. אני... כן, כן, זה משהו, זה הזדהות לתרבותית. אני רוצה רגע לקחת את זה ל... אני רוצה לחזור לתחילת השיחה שלנו של האקדמיה. היה מחקר לאחרונה של MCRI ואיסגאפ, שחקרו כמה כסף לא מדווח מגיע לאוניברסיטאות, וכסף קטרי. ובסופו של דבר, הכסף הקטרי הזה, ודיברתי על זה גם עם בני מוריס, הוא מטורף. עד כדי כך שהמחלקות האלה הפכו להיות מחלקות שהן פרו-אסלאמיות או אנטי-ישראליות מובהקות. למעשה, יוצא מצב ש... אדם שמביע דעות נגד חמאס, כמעט, או, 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 בוודאי שנגד האחים המוסלמים, לא יכול לקבל משרה במקומות כאלו. מה אנחנו יודעים על הכסף הקטרי, ולא רק הקטרי, הסעודי, שמממן את המחלקות האלה בכל אוניברסיטאות היוקרה בארצות הברית? בסדר, נדבר פה על מחקר ארוך טווח, מה שנקרא. התחיל עוד למעשה אפילו ב-2012, על ידי איסגאפ. שלאט לאט הולך וחושף, אתה ממשיך לחשוף דרך אגב, אני חושב שהצופים שלנו מוזמנים לאתר של איסגאפ, זה מחקר שנקרא Follow the Money, כל פעם ממשיכים לצאת דוחות חדשים קישור, בנושא. יהיה קישור בתיאור הסרטון, חברים. כן, בסדר. ופשוט חושף שני דברים חשובים. א', את כל נושא הכסף הלא מדווח בכלל, כן, האוניברסיטאות בארצות הברית, בעיקר האוניברסיטאות ה-Ivy League, מקבלות המון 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 כסף שהוא לא מדווח בכלל, כן, עובר דרך כל מיני קרנות, דרך כל מיני גופים שלישיים, רביעיים, מתבטא בתרומות לפה ולשם, זה בעצם נקודה אחת חשובה מאוד, ודבר שני, זה בעצם כל סיפור הכסף הגדול מאוד שמגיע מקטר, פה אנחנו בעצם מגיעים לסיפור הקטרי בכלל, אם אתה רוצה, או שנתמקד קודם כל בנושא האקדמי. בכל מקרה, שוב, אם אנחנו מדברים על הנושא האקדמי, אז יש לנו... כן, נכון, אני חושב שעדיף לנו באמת קודם כל להגיע לנושא האקדמי, וגם, שוב, מה קורה, סתם, הקולומביה הזאת היא דוגמה אחת, אבל השאלה היא, האם הכסף הזה קשור רק למחלקות המזרח התיכון, שהופכו להיות באמת מחלקות אסלאמיות, או הכסף הזה, בסופו של דבר, קשור לכל האוניברסיטה, ולכן אנחנו רואים התנהלות כל כך ביזיונית של ראשי האוניברסיטאות. כן, בסופו של דבר אנחנו צריכים, נדמה לי שבאמת אנחנו שמים יותר מדי דגש על המחלקות האלה, ואנחנו לא מבינים שמדובר במשהו הרבה יותר רחב. בסדר? הכסף הקטרי מגיע, כמו לכל דבר שקטר מעורבת בו, מתוך אינטרס. בסדר, קטר, כל מה שיש לה להציע פחות או יותר לעולם, נקרא לזה ככה, זה כסף. נכון? יש לה הרבה מאוד גז, הרבה מאוד נפט, יש לה
את כמו שאמרנו בחלק א', את האידיאולוגיה של האחים המוסלמים שעומדת בלב האליטה שלה, ובוודאי בלב משפחת המלוכה שלה, והיא בעצם בכלל, כן, מצווה את עצמה כסוג של המתווך הגדול של העולם. כל מי שיש לו איזושהי בעיה, מגיע אליה, גם עולם האסלאם, גם ארצות הברית, גם מקומות כאלה. ובמסגרת הזאת, העולם האקדמי האמריקאי הוא אחד המקומות שמאוד מאוד מעניינים את הקטרים, מכניסים לתוכו המון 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 כסף, שמגיע גם באופן רשמי יותר וגם דרך קרנות. כן, משפחת המלוכה עובדת עם קרנות שבעצם היא שולטת עליהם, והכסף הקטרי מגיע יחד עם תניה. כלומר, הכסף הזה בעצם מכתיב תכני לימוד, מכתיב הרבה מאוד פעמים מינויים של אנשי סגל, והוא מתפרס על כל הספקטרום, לא רק על לימודי אסלאם, יש להם שיתופי פעולה עם אוניברסיטאות שמפתחות תחומים הנדסיים, יש להם, כלומר, כל מיני דברים שיכולים להוביל, כן, לפיתוחים של נשקים בעתיד. וכל ה... שוב, קטר שמה כסף באוניברסיטאות האמריקאיות, עם השכל האמריקאי, עם הפסיליטיז האמריקאים, לא דווקא במחלקות של לימודי מזרח תיכון ולימודי אסלאם. לא, כן, הרבה מאוד שם, אבל גם הרבה יותר מעבר לזה. אבל כן, והדברים האלה גם יכולים לבוא, ובצורה ברורה, כן, כפיתוח של טכנולוגיות עבור קטר, ועבור כל מי שקטר אוהבת. כן, בדיוק. נכון, זאת באמת הנקודה החשובה, והנקודה הזאת מתחלקת מבחינת האוניברסיטאות, קודם כל לשינוי מצד אנשי הסגל, בוודאי במחלקות האלה של מזרח תיכון, של כל הנושאים הרלוונטיים האלה, אבל גם כהשקעה לטווח ארוך קטרית, שגם ממשיכה לקדם את הקשר שלה עם ארצות הברית, כאשר זה מאוד מאוד חשוב לקטר, במיוחד אחרי 2017, במיוחד אחרי שבעצם מדינות המפרץ האחרות ניסו לשים עליה חרם ולא ממש הצליחו, להפך. כלומר, אני חושב שמי שניצח בקרב הזה הייתה קטר, כן? קטר היום נחשבת למעמד מאוד מאוד גבוה בארצות הברית, היא קיבלה מעמד של major non-NATO ally, כן, של בן ברית, שהוא לא מנאטו, שהוא לא חבר נאטו. אז אפשר באמת אולי להזכיר את הנקודה הזאת, או קצת להרחיב עליה. ב-2017 באמת מדינות המפרץ האחרות מנסות לשים חרם על קטר בגלל הקרבה שלה לאחים המוסלמים, בגלל עוד הרבה מאוד, בגלל התנהגות שלה באופן בעצם גורמת להרבה מאוד רעידות, נקרא לזה, ברחבי המזרח התיכון וגם במדינות שלה, כן, דרך מה שהיא מנהלת באמצעות רשת אל-ג'זירה, דרך מקומות אחרים. ושם יש לנו נקודה שבה נדמה לי יעיד שגריר קטר בארצות הברית, הוא אומר, באותו רגע שהתחילו עם החרם הזה, אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים להתקרב בעצם לאמריקאים כמה שאפשר. הם הלכו וסחרו הקטרים באותם שנים, משהו כמו 100 חברות יחסי ציבור אמריקאיות, וכל בארצות הברית זה הכל מופיע ונרשם. כן, יש לנו את מה שנקרא פארה, חובת הרישום של סוכנים זרים, ויש לנו כמעט 100 חברות יחסי ציבור שהקטרים הולכים וסוחרים למטרות האלה, כדי להתקרב לפוליטיקאים בארצות הברית, כדי להילחם בחרם הזה. בסופו של דבר הקטרים מנצחים, קטרים יודעים להקשיב יפה, יודעים לדבר, ובעצם להעביר את המסרים שאותם יועצים אמריקאים מעבירים להם איך לדבר. זהו, והשאר היסטוריה. כן, קטר היום אנחנו רואים מה קורה למעמד שלה במהלך המלחמה הנוכחית. אנחנו רואים את ההתנהגות האמריקאית מולה, שהיא מאוד מאוד זהירה וכל הזמן מנסה לערב אותה במלחמה הזאת. אנחנו רואים גם את ההתנהלות הישראלית מולה, שלצערי אני חייב להגיד, שוב, יש, אתה יודע, אני באמת מנסה להקשיב לכל מיני אנשים רלוונטיים בצד הישראלי, שמדברים על החשיבות של קטר. בסופו של דבר גם להם אני לא רואה שיש שום דבר
אמיתי להגיד על קטר מעבר לעובדה שהיא חשובה בגלל המעמד שאליו היא הגיעה. אז לי יש משהו אמיתי, רגע, אז לי יש משהו אמיתי להגיד על קטר, וזה קשור לערוץ שלי, והנקודה היא שכסף לאו דווקא מספיק לך. העובדה שקטר יש לה המון כסף זה מצוין, אבל הנקודה, כמו שאהוד אומר, שהיא לוקחת 100 משרדי יחסי ציבור, ויותר מזה מקשיבה לעצות של היועצים ומדברת את השפה שאמריקאים רוצים לשמוע, היא מה שגורמת לזה. זאת אומרת, יש איזושהי התנהלות מאוד מאוד חכמה בקטר לבוא ולעשות את הדברים בצורה נכונה. כן, אני מדבר, הערוץ הזה גם מתעסק בפרודקטיביות ובאיך להיות יעיל. זה לא היה יכול לקרות בלי הכסף, אבל כסף בלי רצון להקשיב ולשנות לפחות בטקטיקה את ההתנהלות שלך כדי להשיג את המטרות, זה אחר. וקטר עושה את זה בצורה בלתי רגילה, כמו שאתה אומר. כן, אולי כדאי לתת אפילו דוגמה טריה כלפי ישראל. כן? בשבוע שעבר, נכון, או לא משנה, באחד הימים האחרונים התראיין יועץ ראש הממשלה הקטרי, נכון? התראיין לערוץ כאן 11, התראיין לעיתון הארץ, ובעצם יצא משם די טוב, אני חושב. כן, נכון, קטרי תמיד זאת שמנסה לעזור לכולם, היא מנסה לתווך. עכשיו אתה, כשאתה מסתכל בעיניים של מי שמכיר את המציאות הקטרית, אתה מבין שפה מדובר על דף מסרים שהוא הוכן אליו. כן, אחת הנקודות שהוא בעצם העלה שם במהלך הרעיונות האלה, הוא אומר, אנחנו, הקשר שלנו עם קטר, בעצם עם חמאס. ראשי חמאס הגיעו אלינו ב-2006 לבקשת האמריקאים. לא זוכר אם הוא גם כלל את ישראל, שאולי גם ישראל ביקשה שהם הגיעו לשם. כן, אנחנו, כן, מה עשינו? אנחנו הפוך. אנחנו עשינו את זה כי ביקשו מאיתנו. אבל אם אתה מסתכל על ההיסטוריה... ממש חסידי אומות העולם. כן, אם אתה מסתכל. קודם כל הקשר של חמאס עם קטר הוא מתחילת דרכה. מעבר לזה, אפילו אנקדוטה, שוב, זה לא אנקדוטה, אבל משהו הכי מתבקש לשאול. אני לא חושב שאלינו את זה קודם, אבל נדמה לי שבחלק א' דיברנו על על הפער בין האקדמיה לבין העולם המציאות. כן, נכון, דיברנו והסברנו שהרבה מאוד שנים אנשי האקדמיה נוטים לסלוח לאחים המוסלמים לעומת סלפים ג'יהאדיסטים, שהם אלה שהם כאילו הם האנשים הרעים, וכן, הם הבד גז, והאחים המוסלמים הם כזה סוג של משהו כזה מרכזי. נכון, זה עזר, כן, שוב, אחים המוסלמים של מצרים, תמיד מעלים את זה, עוד נדמה לי בשנת 69. שוב, אני מזכיר, המאמר שמתפרסם לפני יומיים או שלושה ימים בלמונד, אומר בדיוק את הסיפור הזה, יש שעננות בקרב, הייתה שעננות שנים של כל חוקרים במערב, כלפי האחים המוסלמים. נכון. כן, אז אחים תמיד מעלים את זה על נס. האחים המוסלמים של מצרים יצאו נגד אלימות. כן, זה תמיד הנקודה, כן, תנועת האם במצרים, אבל התנועה הזאת יצאה נגד אלימות, אבל היא לא יצאה נגד מוקאומה, נגד רזיסטנס, שזה בעצם אלימות מוצדקת אם אנחנו רוצים. אבל מה שקורה זה שבאמת הרבה מאוד סלחנות נעשתה כלפי האחים המוסלמים, ובעצם הם הוגדרו כסוג של אויבים הכי גדולים של הסלפים והסלפים ג'יהאדיסטים, ולכן שוב גם מדינות אירופה נטו להשתמש בהם כסוג של, אמרנו, קונווייר בלט, כן, החבר'ה האלה שהם הלא אלימים, הם בעצם אלה שידעו לטפל הכי נכון בנוער שיכול להיות חשוף לאלימים. בשנת 2003 קם בסעודיה לראשונה גוף שנקרא, זה בעברית זה נשמע רע מאוד, זה נשמע הקמפיין הבינלאומי נגד אגרסיות. גוף שנקרא אל-חמל אל-עלמי אל-מוקאומת אל-עודואן, או Global Anti-Aggression Campaign. זה איזשהו סוג של גוף גג כזה שמוביל, שבעצם קם בתגובה לתחילת המלחמה בטרור של המערב, לתחילת המלחמה בעיראק, ובעצם רואה במערב גורם אגרסיבי שבעצם בא לפגוע באסלאם. הגוף הזה קם לראשונה בסעודיה ב-2003, הוא לא עושה כנראה יותר מדי, אבל ב-2005 הוא מוקם מחדש בקטר, בדוחה, כן, בפגישת ההשקה המחודשת שלו במלון שרטון בדוחה, והגוף הזה, מה שמיוחד בו, זה הגוף בעצם הכי מקיף שאני מכיר וראיתי ונתקלתי בו במהלך כל הקריירה שלי, שכולל תחתיו, כן, הוא מוקם על ידי כמה מאות אנשי דת אקטיביסטים,
שמגיעים מכל הספקטרום הסוני הרדיקלי. כלומר, יש לנו את ראשי האחים המוסלמים במזרח התיכון, וחלקם גם במדינות המערב. יש לנו את כל הצמרת של חמאס, שחלקם נמצא שם עד היום. כן, חלד משעל, לצורך העניין, היה אחד הכוכבים הגדולים של ההשקה המחודשת הזאת של הגוף הזה, ויושב שם, יש תמונה יפה שלו, יושב בין אנשים שהוגדרו אחר כך על ידי ארצות הברית, כאנשי אל-קאידה. יש לנו את הצד הסלפי והסלפי ג'יהדיסטי, יש לנו מבין הגרעין ההקמה, שוב, שכולל כמה מאות אנשי דת אקטיביסטים סונים, יש לנו לפחות 7 אנשים שהוגדרו כשורים לאל-קאידה, כן? דזיגנייטד, מה שנקרא, על ידי ארצות הברית, על ידי חלקם אפילו על ידי האיחוד האירופאי, על ידי האום, וכולם, כולם, כולם, כולם יושבים ביחד, והשקה של הדבר הזה מחדש, כן? נעשית בדוחה ב-2005, וזה הפלא ופלא, שנה לפני שהקטרים עכשיו אומרים לנו ברעיון, שהם הביאו את ראשי חמאס אליהם. אז על מה, כן, אז אתה רואה את ההבדל בין ה... הנה, עוד דוגמה, מה שנקרא. כן, עכשיו הכתבים בעיתונים לא יודעים לשאול אותם את השאלות האלה. אולי לא יודעים, ואולי אסור להם. אני לא יודע, אבל פשוט, אתה רואה שפשוט יועצו של ראש הממשלה הקטרי ישב על הנושא הזה, כן, הוא יודע בדיוק מה להגיד, הוא יודע בדיוק על איזה שנה לדבר ועל איזה שנה לא לדבר, הוא יודע בדיוק מה כן להעלות ומה לא להעלות. זה פשוט מרתיח, אני חייב להגיד, חייב כישראלי להגיד, אם בתחילת המלחמה אמרתי בסדר, על כל זה שאני ממש לא חובב קטרי, נקרא לזה ככה, אמרתי בסדר, יש לנו הרבה מאוד בעיות, אנחנו כנראה צריכים את קטר כרגע כמתווך, כדי שנוכל לשחרר את השבועים שלנו, בנקודת הזמן שאנחנו נמצאים בכל כך הרבה זמן לתוך המלחמה, אני חייב להגיד שאני לא מצליח להבין למה ישראל עדיין ממשיכה את אותו סוג יחס לקטר. אגב, את אותו סוג יחס לקטר ורצון להגיע, זאת אומרת, אתה שם את שני הדברים האלה ביחד, גם אותו סוג יחס לקטר וגם רצון לרצות את חמאס, או זה שני דברים אורתוגונליים מבחינתך? אני לא יודע, זאת אומרת... אוקיי, בסדר, בסדר. תקשיב, שאלה אחרת והיא חשובה מאוד. בסופו של דבר, אני חוזר למחלקות ללימודי אסלאם, או לחוקרים של המזרח התיכון בארצות הברית, מה אומר הכסף הקטרי על שיתוף פעולה בין ישראל ועולם המחקר? הרי גם השמאל הקיצוני בישראל הוא לא תומך חמאס, כן? בסופו של דבר, ואנחנו כן רוצים לנהל, או כן חייבים לנהל הרבה פעמים, קשרי מחקר. האם יכול להיות שהדברים האלה, גם אני שואל אותך כחוקר, מפריעים בצורה מהותית, כן? להביא כל מיני מחקרים שהם נטולי פניות נגד האחים המוסלמים, נגד... נגד האסלאם בנקודות מסוימות, נגד אג'נדות מסוימות, שבעצם אנחנו באים ואומרים, תקשיב, יכול להיות שקשה מאוד לחוקרים ישראלים, שמגיעים מתוך פוזיציה ישראלית, לעשות מחקר או להיות שותפים בשיח האקדמי, בתחומי הדאטה האלה. כן, אז קודם כל יש לנו כבר, במסגרת אותם הפגנות שנערכות עכשיו, יש לנו כבר תקדימים מאוד מאוד מסוכנים. יש לנו אוניברסיטאות שמתחילות להתקפל, ובעצם רוצות לסגור את כל המעלים האלה בכל מחיר. הדוגמה טובה מאוד היא אוניברסיטת בראון, שבעצם הגיעה להסכם עם הסטודנטים. אתם תקפלו ותסגרו את הכל, ואנחנו בעצם נתחיל לדבר איתכם, לנהל דיאלוג איתכם, על הנושא של דייבסט, על הנושא של העברת השקעות מישראל, או כל מיני חברות שקשורות לישראל, או כל מיני חברות שקשורות לאוניברסיטאות בישראל. כלומר, אלה דברים שלא ראינו בעבר. גם האוניברסיטאות שהעבירו עד עכשיו את כל הנושא של BDS, זה עבר בגופים סטודנטיאליים. כן, האוניברסיטאות התנגדו לזה. יש כמובן הרבה מאוד מאמרים שמופיעים על חרם שקט שנמצא, על אנשי אקדמיה וכל מיני, כן, הרבה מאוד דיווחים. של אנשים שיושבים בחול ואומרים להם בואו תהיו כרגע בשקט או בואו אל תבואו כרגע לא זמן מתאים, אבל פה מדובר על תקדים מאוד מאוד מסוכן שנקבע. גם פה אני חייב להגיד, דרך אגב, מי שמוביל או לפחות חלק ממי שמוביל את הנושא באוניברסיטת בראון הם חבר'ה יהודים, כן, גם את זה אנחנו חייבים לזכור.
ויהודים לא של סאטמר, יהודים מהצד האולטרה-ליברלי. הדבר השני שאותי מעניין, זה כמה זה משפיע על גופי הביטחון שלנו. בסופו של דבר, העמיתים שלהם מייצרים מחקר מוטה, כן? מחקר שכל כולו צבוע בצבע אחד, שיודע בדיוק מה הדבר הנכון. אתה רואה פה בעיה? אני רואה פה סוג של עזרות. כלומר, המאמר שהוצאנו ב-NSF בשנה שעברה, בעצם בא לשבור טאבו. כן, זה מדובר על פרויקט שלם של ה-NSF שנעשה על נושא אנטישמיות בת זמננו במערב, ואנחנו היינו הראשונים מזה הרבה מאוד זמן שהרשינו לעצמנו לכתוב על נושא אנטישמיות אסלאמיסטית. יש טאבו, אסור לדבר על הנושא הזה. כן, גם מטעמים של אוי ואבוי את האסלאמופוב, מטעמים של בעצם עודף פוליטיקלי קורקט, לכן יש פה סוג של, אנחנו לא רואים את זה, גם בישראל דרך אגב הדברים האלה לא נעשו עד עכשיו כמו שצריך, אבל בארצות הברית יש, או גם במדינות אחרות במערב, יש היום מצד אחד יותר מודעות לנושא הזה, מצד שני הרבה יותר זהירות שמתעסקים בו, וגם רצון כל הזמן לאזן, כן, לכן בעצם זאת אחת מהסכנות הגדולות שאנחנו נכנסים אליה שוב, כן, שאנשים ירצו להילחם באנטישמיות ובאסלאמופוביה. אגב, אנחנו רואים את מה שביידן אמר, כן, ממש את מה שביידן מדבר על ההפגנות בקולומביה, שזה, איך אומרים, עם גינויים כאלה עדיף לא לגנות כבר. אני חושב שבחרי כל מה שדיברת, יש שאלה אחת שאולי אני שם אותך בפינה, כן? אבל אין מה לעשות, ואם אתה תגיד לי לא, אז אני מאוד מאוד יהיה עצוב. והשאלה היא, האם ואיך אפשר לטפל בזה? אתה פרסת בפנינו ככה בשעה ורבע האחרונה, דברים שהם איומים ונוראים, אתה יודע, משנות ה-60, דרך מה שקורה בכל מיני מקומות, גם אתה יודע, ועוד לא דיברנו על התקשורת, CNN זה גוף שאם לא היה לו תמיכה איסלאמית, הוא לא היה קיים היום. האם יש לך איזשהו אופק של האם אפשר לטפל בזה, ואיך אפשר לטפל בזה, ולמי צריך להפנות את האצבע שראוי לו לטפל בזה? ישראל בוודאי לא יכולה לטפל בזה בהקשר האמריקאי. אז מי כן יכול לטפל בזה? ואיך? תראה, יש לנו, טוב, בוא ננסה להיות סוג של אופטימים. או, כל הכבוד. אז יש לנו קודם כל, אני חושב, כישראל וכמדינה יהודית, כן, כלפי יהדות העולם, יש לנו כן אחריות בעצם להתחיל להסתכל על כל מה ש... על כל דרכי המאבק שלנו עד היום. ובעצם להבין שאנחנו לצאת מנקודת הנחה אחרת. כלומר, האנטישמיות מוצאת לעצמה דרכים בכל דור ודור, מה שנקרא. בדור שלנו בעצם זה מגיע משוליים הפוליטיים, מכל הצדדים. כן? וזה בעצם, שוב, יש ברקע כמובן בכלל את משבר הדמוקרטיות, ובעצם את עליית השוליים בהרבה מאוד דמוקרטיות במערב. אגב, מה שאתה אומר, לא, שנייה רגע, מה שאתה אומר לא קשור להפגנות שראינו, אתה יודע, אצל מוסדות האליט, כי אי אפשר, לפי דעתי, וממש תקן אותי אם אני טועה, אי אפשר לקרוא להפגנות של אוניברסיטת קולומביה, של הרווארד, של כל מה שקורה שם, שוליים, מכיוון שזה באמת האליטה של הצעירים באמריקאים, אפשר לבוא ואולי לבוא ולהגיד, הם לא יודעים, אבל מה שקורה שם שהם הפגנות אנטישמיות בקמפוסים בארצות הברית, הם לא שוליים. אנחנו מסכימים על זה? כן, שאולי אפשר להגדיר את זה, השתלטות השיח השולי על האליטה. או, כן? בסדר. כן, המיינסטרימיזציה. כן. בכל הנושאים. כן. אני חושב שאנחנו צריכים לשבת ולחשוב בינינו לבין עצמנו, קודם כל להבין שאנחנו נמצאים מול כוחות אידיאולוגיים, שהאידיאולוגיה שלהם נפרסת לכסף ולגופי עבודה. משם צריך להתחיל לבנות מחדש את כל הפעילות הישראלית וגם כלפי הקהילות היהודיות במערב מחדש. כלומר, צריך לחלק, אולי צריך לבנות, יש היום הרבה מאוד גופים שמתעסקים בנושאים שקשורים לזה, הרבה מאוד מהם בסופו של דבר מתעסקים בפרוסה אחת
מכל כיכר הלחם, וקשה מאוד לטפל בכל התופעה הזאת, אם אתה לא מבין את השורש והמהות שלה, ולא מתחיל לבנות מחדש את המאבק משם. בסדר? המאבק שלנו הוא מול כוחות אידיאולוגיים, ומול הפריסה שלהם. אני חושב שחייב להיות פה, חייבת להיות פה באמת חשיבה מחודשת, וחסרה במערכת הישראלית, ובעצם בנייה מחדש על כל הנושא. זה מה שישראל יכולה לעשות. אמרנו בתחילת השיחה שיש הבדל, אני חושב, יש הבדל גדול בין מה שקורה באירופה למה שקורה בארצות הברית. מה שקורה באירופה, לפחות בשנים האחרונות, זה גם מסכם יפה את כל נושא הגישה כלפי האסלאם הפוליטי בכלל, שאחרי הרבה מאוד שנים שמדינות אירופה ראו באחים המוסלמים כמיינסטרים של האסלאם, יש התעוררות. בעצם הם מתחילים להבין, ככל שהנושא הרדיקליזציה הולך ובוער, הם מתחילים להבין שזה לא ככה. כן, האחים המוסלמים הם רק קול אחד מתוך הרבה מאוד קולות בעולם האסלאם המערבי, וחלקן לפחות, חלקן של מדינות אירופה מתחיל גם להבין שמדובר לא על גורם שהוא חלק מהפתרון, אלא משהו שנמצא בשורש הבעיה. והן מתחילות לפתח מדיניות שמדברת על מניעת רדיקליזציה, מניעת חשיפה של הדור הצעיר לתכנים רדיקליים. במסגרת הזאת, למשל בבריטניה, אנחנו עדיין לא יודעים, כן, יהיה לנו כנראה בחירות לקראת סוף השנה, אז אנחנו לא כך יודעים אם הנושא הזה יכול לעבור, אבל למשל בריטניה ניסתה להגדיר מחדש לפני חודש בערך, הוגשה או ניסתה לקבוע מחדש מי הוא רדיקל. בסדר? כלומר, אני חושב שישראל צריכה להתחיל להתחבר לשיח הזה במסגרת המלחמה באנטישמיות, כי כמו שאמרנו, בסופו של דבר הרבה מאוד מהגופים האלה שנלחמים נגד ישראל ובאנטישמיות, בסופו של דבר המטרה שלהם היא למוטט את הסדר הקיים במערב. כן, האנטישמיות היא רק או העבודה נגד ישראל. זאת אומרת, הליברליים והקונסרבטיביים היו אמורים לקחת חלק ביחד כנגד הפרוגרסיביים. לא יודע, מעניין את ה... יש משהו לפי דעתך שאתה רואה בדינמיקה האמריקאית חוץ מעלייה של קונסרבטיביים, זאת אומרת, חוץ מלבוא ולהגיד, אוקיי, הדרך היחידה שלי להיות ליברל, במובן הזה שכל אחד יעשה מה שבראש שלו, עם העובדה שלפרק או לשים כפייה על פסל של ג'ורג' וושינגטון זה דבר שהוא בעייתי לי, זה פשוט להצביע למפלגה שמרנית. יש משהו מעבר לזה שאתה רואה בחברה האמריקאית, בוודאי הצעירה, שיכול לעשות ריסט לכל האג'נדות האלה? אז זהו, בארצות הברית אמרתי, אנחנו נמצאים בבעיה יותר גדולה. קודם כל בארצות הברית חופש הביטוי הוא כמעט בלתי מוגבל. אין להם בעצם באמת מכניזם כזה כמו שמתפתח באירופה היום. אגב, אני מזכיר שחופש הביטוי בארצות הברית, בוודאי במוסדות האליט, הוא מאוד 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 בעייתי, הוא מאוד מאוד מוגבל. אסור להגיד דברים, יש את ה-N-word, יש דברים שגם אם מישהו אומר משהו שזה אולי מעליב, כן? כל השיח המיקרו-אגרסיות, כל השיח שבאמת safe space, קשה מאוד היום להגיד על חברה אמריקאית, בוודאי במוסדות האליט, שיש שם חופש ביטוי. אין חופש ביטוי, ומי שראה כל מיני סרטונים של איך אנשים מפוצצים הרצאות בקמפוסים של בן שפירו, הוא לא יכול באמת לחשוב שיש חופש ביטוי. יש בהגדרה חופש ביטוי בלתי מוגבל, אבל פשוט מפוצצים אותו עם חולצות חומות, כן? זה טירוף מוחלט. בסדר, זהו. אז אני חושב שוב, אנחנו בארצות הברית נמצאים בבעיה גדולה מאוד, אני יודע שבעצם גם אנשים שעוסקים בנושאים האלה בארצות הברית מדברים על הנושא של אותם גופים, או אותם אנשים, אותם כוחות, כמי שמנסה לזעזע את הדמוקרטיה. לאן זה ילך? אני לא יודע. קשה לי בנקודה הזאת לראות לאן זה הולך. שוב, החברה האמריקאית רק הולכת וממשיכה להתפורר באופן כללי. ולהיות מוטלת אי שם בתווך שבין השוליים הפוליטיים. ואני אגיד, וזה... עוד יותר לשוליים. ואני אגיד, וזה לא קשור לשיחה שלנו, אבל זה קשור לשיחה אחרת שאני הולך לעשות,
שמהרגע שארצות הברית התנתקה מהמסורת הדתית שלה כאומה נוצרית, זאת הייתה בוודאי הנקודה שהתחילה את הדרדור, אבל זה קשור בוודאי לשיחה אחרת. מי ששמע את השיחה שלנו עד עכשיו ורוצה לקרוא עוד דברים על הנושא, הרבה אנשים שאלו איפה ניתן לקרוא עוד דברים של דוקטור יהוד רוזן, אז איפה אפשר גם לקרוא דברים שלך שהם פומביים, וגם יותר מזה, לקרוא דברים אחרים. מי שמתעניין בכל מה שקורה היום באחים המוסלמים, בברית האדומה הירוקה, לאן אתה יכול להפנות אותו? הדברים שפרסמתי פה בארץ, בעיקר בשני מקומות עיקריים, יש את כל נושא תחילת הברית האדומה הירוקה והמעקבים בשנים הראשונות, אחרי מה שנעשה שם, באתר של המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, שם בעצם התחלנו ועשינו גם סקירות היסטוריות ועקבנו בזמן אמת, אחרי כל הנושאים שמתפתחים, ובשנים האחרונות, אני עובד יחד עם ה-NSS על נושאים האלה של אנטישמיות. יש, אמרתי, את אותו מאמר שהתפרסם לפני שנה על אנטישמיות אסלאמיסטית עכשווית בארצות הברית, בעצם מסביר ממש את כל ההבניה מחדש של כל הצד האסלאמיסטי. והיום בפרויקט שאנחנו התחלנו אותו שנה בערך לפני תחילת המלחמה, על איך בעצם אפשר ללכת קדימה מכאן מבחינת קידום הקשר של ישראל עם העולם האסלאמי. ושוב, אני חייב לסיים באמת בנקודה אופטימית. בסופו של דבר, הרבה מאוד מדינות, במיוחד המדינות שחתמו איתנו על הסכמי אברהם, מעוניינות בהמשך הקשר. אנחנו צריכים למצוא את הדרך הנכונה להרחיב את הקשרים האלה, לא רק לפן הפוליטי והכלכלי, אלא גם לפן החברתי, שזה מה שבסופו של דבר יעזור להם. יש נות שיושבות ומחכות לראות מה יהיה במלחמה הקרובה ואיך היא תסתיים כדי לנסות ולהמשיך להתקרב לישראל. יש הרבה מה לעשות לכאן ולכאן, גם בצד הפעולה החיובית וגם לצד הפעולה המניעתית של המשך מה שדיברנו עליו כאן. אוקיי, תקשיב, מצד אחד זה היה מרתק, מצד שני אני חייב להגיד לך, אופטימי בסוף זה לא כל כך היה, אז אל תיעלב ממני, אבל באמת הסוגיה הזאת מרתקת ממש. אז דוקטור אהוד רוזן, אחרי שתי שיחות שראו ותפרו בעצם את הברית האדומה ירוקה של האחים המוסלמים, גם באירופה וגם בארצות הברית, תודה רבה על הזמן שלך, על המחקר שלך, ועל זה ששיתפת אותנו בתובנות הכל כך כל כך חשובות האלה. טוב, תודה לך. ביי ביי.